איך נהיה לי פוני וילון. בואו נתחיל. אז אוקיי, אני במשך 3 שנים מכיתה א', אני היום בכיתה ד', ביקשתי פוני וילון כי אני ראיתי פשוט בגוגל וזה ממש היה יפה. רציתי גם וראיתי שזה מאוד יפה וחשבתי זה יהיה לי יפה וזה באמת יפה עליי. ואני ביקשתי מאמא, הלכתי לחדר של אמא ואמרתי לה, אמא, אפשר פוני וילון? והיא אמרה לי, לא, תגדלי עוד קצת ואז נעשה לך פוני וילון. אוקיי, עובר שנה, אני מבקשת ממנה שוב, אמא, אפשר פוני וילון? גם עוד שנה, וכן, כמו שהיא אמרה. ופשוט השנה עשיתי פוני וילון. פשוט כי אמא שלי כבר הבינה שאני מאוד רוצה את זה 3 שנים כבר. פשוט לקחה אותי אתמול למספרה ועשינו פוני וילון. תקשיבו, זה מאוד יפה. אם אתם חושבים שזה מכוער וזה יצא כאילו ככה, סתם חושבים שזה יצא לא טוב, זה יוצא מהמם. בסוף זה יצא מהמם. גם אני חשבתי קצת שאולי אני יהרוס לי את השיער, אבל כאילו שהוא עשה לי, הבנתי שזה יפה ולא צריך לדאוג. ווואו, יצא פשוט מהמם הפוני וילון. פשוט מהמם. אני אראה לכם מחר את הפוני וילון. והסרטון עם הבקבוק שניסינו לעשות הוא בסוף יצא קרח, הוא לא יצא כמו שרצינו. טוב, אז ביי יוש.